וממילא כל מה שהמדענים היום יביאו בעניין גיל העולם הוא רובה פרח, כי אתה לא יכול לדעת אחרי שזה עבר קטסטרופה כזו עצומה של המבול. ידוע המלחמה הידועה, המרה בין האמריקאים לבין היפנים. ואז הנשיא דאז החליט, no more, תביאו את הפצצה שהמציא איינשטיין, לקח את הפצצה הגרעינית, והטיל אותה על הירושימה. ואחרי 3 ימים הפיל עוד פצצה על נגסאקי. היו שמה בערך 200 אלף אנשים שמתו. אם יבוא מדען וינסה לפענח את הגיל של האדמה, מדען שלא יודע שנפל כאן אטום, יגיד לך, בוא, האדמה הזאת לפני מיליוני שנים. למה? הוא לא לוקח בחשבון שהאדמה הזקינה ברגע אחד אחרי נפילת האטום. אתה לא יכול לבוא ולתת לי עכשיו ספקולציות ולבוא ולהגיד לי, תשמע, המרקם של העצמות מלפני 65 מיליון שנה. אתה חייב לקחת בחשבון את התהליכים שעברו. והמבול, כמו שאמרתי, מוסכם בתרבויות שונות ולא רק ביהדות, וגם אם לא היה מוסכם זה לא מעניין אותנו. אז ממילא, חום עצום הוריד עליהם מים של 100 מעלות צולזיוס, והביא להם גם עוד מים קרים, יחד עם הטלטול, יחד עם הכל, בהכרח שהשתנה מרקם העצם. אז ממילא, מי שלא יביא בחשבון את האטום יבוא לטעויות, וגם מי שלא יביא בחשבון את המבול יבוא לטעויות, כי הייתה כאן מבחינה גאולוגית, היה כאן שינוי גדול.